שמו פלנטון, יש בו אוקיינוס קטן טנטון. המגלשה חרשה בארמון, בארבע אסטרים טיפטיפה מוזרים שמהם לעולם לא נמאס. אז בואו ונשיר, היי, נעים להכיר את פלור, סולינה, קולי ובאס. הנה זה מתחיל, מוכנים הפלנטונים. אהוי מלאכים, יבשה לפנינו, הרים ומפרשים סבבו את החרדו מזרחה. רב החובל גולי, נחזיר אתכם הביתה בשלום. אוי לא, יש חור בספינה שלי. טוב, זה לא ממש חור, זה יותר סדק קטן, ואני נורא עייף עכשיו, אני אתקן אותך מחר, בסדר? לילה טוב, ספינה שלי. גולי! קום, הגיע הזמן לשיר הזריחה. איזה חלום! חלמתי שהספינה שלי טבעה. איפה היא? את רואה את הספינה שלי? אני לא רואה כלום בחושך הזה. באור תמצא אותה בקלות. צודקת. גולי! אני ער, אני ער! אני מוכן לתפילת הבוקר שלי. תן לי להראות לך איך עושים את זה. אתה בא? רגע, אתם רואים את הספינה שלי? אני לא רואה אותה. מתי ראית אותה בפעם האחרונה? אתמול בלילה, היא צפה לידי. אז היא בטח פה איפשהו, בואו נחפש. אני לא חושב שהספינה שלך כאן, גולי. חיפשנו בכל מקום. בואו נחפש עוד קצת. אוו! סליחה, פלור, חשבתי שאת הספינה שלי. אמרו עליי הרבה דברים. אף פעם לא אמרו לי שאני דומה לספינה. אני לא מבין לאן היא נעלמה. אני בדרך כלל שומר על המשחקים והצעצועים שלי, והם אף פעם לא נעלמים לי. זה נכון. גולי הוא מסודר מאוד. יש פה תעלומת בילוש מרתקת. אבל טוב שפלור בשטח, אלופת התעלומות. מתי הפכת לבלשית? תמיד הייתי. תרשו לי לנהל את החקירה. גולי היקר, תנסה לחשוב. מתי בדיוק ראית את הספינה שלך בפעם האחרונה? ממש בלשית. אני כבר שאלתי את זה מזמן. אתמול בלילה הייתי כבר חצי ישן, והספינה צפה לידי. אז לקחתי אותה, ואז החזרתי אותה, ואמרתי לעצמי, אני אתקן את החור מחר. וואו, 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 עצור. אמרת חור? כן, שמתי לב שבקרקעית של הספינה יש חור קטן. והחזרת אותה לשלולית? מה רצית שאני אעשה בה? אני מתפלא עליך, גולי. אתה באמת לא יודע מה חור עושה לי ספינה? מכער אותה? ומטביע אותה. באמת? ברור. הספינה מתמלאת מים, ואז היא כל כך כבדה שהיא שוקעת וטובעת. אז הספינה שלי טבעה בגללי? בוקר טוב, גולי. זה נורא. להפך, זה נהדר. מה? עכשיו אנחנו יודעים שהספינה בתוך אוקיינוס השלולית, וכדי להחזיר אותה צריך רק לשיר את שיר מציאת אבדות. אבדה יקרה, את לי חסרה נורא. אבדה יקרה, שוב נמדה חזרה. זאת לא הספינה שלי, זה... מה זה?
המטקה שלי! באמת הייתי לאן היא נעלמה. אוח, כמה אהבתי אותך, מטקה אהובה שלי. זוכרת איך שברתי איתך את צי המסירות של פלנטון? בואו נשיר עוד פעם. אבדה יקרה, את לי חסרה נורא. אני אביא את זה. הכובע שלי! בכלל שכחתי ממנו. איך אהבתי את הכובע הזה? היו ימים שלא נפרדתי ממנו גם כשהלכתי לישון. יופי של סיפור, פלור. אפשר לשיר שוב? אבדה יקרה, שובי נא חזרה. הנה, תורי. היויו שלי. שכחתי ששכחתי אותו כאן לפני שבוע. זה נורא נחמד שכולכם מקבלים חפצים שאיבדתם. אבל מה עם הספינה שלי? מה אני אעשה בלעדיה? הספינה לא תשוב אליי לעולם. אל תתייאש, גולי. אולי יום אחד כשנחפש משהו אחר לגמרי, נמצא את הספינה שלך. כמו שמצאנו עכשיו את הכובע שלי. רוצה אולי לשחק קצת ביויה שלי? מה עם קליעת אצטרובלים? אתה אוהב לקלוע אצטרובלים. איזה משחק שתרצה. רק תגיד. אני רק רוצה לשחק בספינה שלי. גולי, חכה פה. אנחנו נחזור מיד. ממש תכף. זה לא הוגן. כולם קיבלו חפצים שהם בכלל שכחו מהם. רק הספינה שלי הלכה. נעלמה. עבדה. למה? הספינה שאהבתי כל כך, שהעניקה לי שעות של הנאה. איפה את, ספינה יקרה שלי? היי, דוקטור דאג. סליחה שאני במצב רוח רע. זה מכיוון שהספינה שלי עבדה. באמת? אתה תחפש אותה בשבילי? תודה רבה, דוקטור דאג. אתה חבר טוב. הבאנו לך הפתעה. ספינה! בנינו אותה מהחפצים שמצאנו בשלולית. הגוף מהמטקה שלי. את המפרשים הכנו מהכובע של פלור. ואלה החוטים של היויה שלי. הכנתם אותה בשבילי? ועוד מהדברים שלכם? בטח. אנחנו יודעים שאהבת את הספינה שלך, וזאת ספינה אחרת, אבל אנחנו מקווים שתאהב גם אותה, ושהיא תעזור לך להרגיש יותר טוב. באמת ספינה יפה. מאוד. אני לא בטוח שהיא תוכל להחליף את הספינה שלי, אבל אני בהחלט אשמח לשחק בה. בואו נשיט אותה על המים. יותר מהר. כסופה! עכשיו כולם יחד. חשבתי ששום דבר לא יוכל להצחיק אותי היום. הספינה שלי! איפה מצאת אותה? בתוך אלמוג? בגלל זה לא ראינו אותה. הכל מסתדר בסופו של דבר, שיש חברים בסביבה. פתאום אי אפשר משתנה לאפשר, וירוש נהפך לתקווה. תראו איך ביחד אנחנו יוצרים סירות מוזרות ואפילו שירים. כמה נפלא שיש חברים. עכשיו יש לי שתי ספינות. ما
ממש צי. אבל כדאי שתתקן את החור, או שהספינה תהיה צוללת. צוללת, בדיוק. תהיה לי ספינה אחת וצוללת אחת. לא צריך יותר מזה. אהוי מלאכים, הרימו עוגן, פיתחו את המפרשים, חרטום מזרחה. כן, רב החובל. צוללת לצלול. כן, רב החובל. זה מספיק. הרוחות חזקות היום, צפוי לנו שייט קזומבה. חמת ישר, חופשה בארמון, בארבעה חברים